אבל היום מנסים גם לשבור שם שיא גינס, כן? בפארק השעשועים מג'יקס במעלה אדומים נסו להפעיל את רכבת ההרים 130 פעמים ביממה אחת בלבד, 24 שעות. איתנו סמנכ"ל הפיתוח העסקי של הפארק, תומר מור יוסף. שלום תומר. שלום, צהריים טובים יונתן, תודה שהצטרפתם אלינו. בשמחה. תשמע, זה נשמע כמו הרבה מאוד נסיעות ברכבת הרים. היא תפעל מסביב לשעון? זה הרבה מאוד נסיעות, וזה גם תכנונים מאוד מאוד מקפידים על כל התהליך הזה שביצענו פה כדי לאפשר את הדבר הזה. אנחנו מדברים על 10 נסיעות בשעה, שזה זמן פסיכי כדי להפעיל את הדבר הזה, אבל יש לנו פה 3 צוותים שתרגלו את זה. אנחנו הולכים לעשות את זה במשך 24 שעות, ואני אעדכן אותך, זה לא 130 נסיעות, אנחנו מכוונים ל-150 נסיעות. 150. ואני מקווה שאנחנו נצליח בזה, כן. וממש בעוד דקות ספורות מתחילה הנסיעה הראשונה, ולאחר מכן כל הדבר הזה נכנס לתוך לופ ותהליך שאנחנו לא עוצרים עד להשלמת השיא, ואני מקווה מאוד שנעמוד בזה ונצליח. אז קודם כל בהצלחה, ותגיד, יהיו אנשים על הרכבת כל הזמן? איך זה עובד? בוודאי, קודם כל הזמן יש לנו תורים למתקן, אז אנחנו כל הזמן נדאג שהרכבת תהיה עמוסה באנשים, וברגע שיש לנו אפילו ירידה במספר האנשים שממלאים את הרכבת במלואה, עדיין אנחנו נדאג להמשיך לסובב אותה, כי הלופ הזה לא יכול להפסיק עד שאנחנו לא נגיע ל-150 הפעלות, ואני מקווה שנוכל לבשר לכם את זה. אני שומע את ההתרגשות בקול שלך. יש כבר שיא בתחום הזה, או שאתם מתכננים לפתוח קטגוריה חדשה בגינס? קודם כל יש שיא בתחומים האלה, אבל אתה יודע, 125, 130 זה מספרים שהם הגיונים מבחינת הזמן שלוקח בעצם לעשות ריסטארט לרכבת ולשים את האנשים החדשים ולהעלות אותם מחדש. 150 זה באמת שאפתני. אני בטוח שאנחנו נהיה קודם כל הכי הרבה בארץ, אבל עדיין לקחת איזשהו מספר שיהיה מאוד קשה להגיע אלינו. אנחנו באמת רוצים להביא איזושהי בשורה מאוד מעניינת ולתת לפארקים אחרים ברחבי העולם להתחרות איתנו, וזה יהיה מאוד משמח ומרגש אם נעמוד בזה. הצוות יעשה את כל מה שהוא יכול, כל העובדים הנפלאים שיש לנו פה. מי שבטוח ייהנה זה האורחים והילדים. אני מקווה שיש להם קיבה מספיק חזקה לעמוד בזה. חייבים. תגיד, אם תשברו את שיא 150 נסיעות, מה השנה הבאה? 200 נסיעות? שמע, אני לא יודע כבר איך נוכל לקבץ את זה עוד יותר. אולי נביא מתקן שהוא פחות זמן ונצטרך להגיע גם ל-200, אבל אנחנו שם, אנחנו כל הזמן מאתגרים את עצמנו, כל הזמן מאתגרים את הקהל הנפלא שלנו, ואתה יודע, פשוט באים לעשות שמח. תקופה קצת לא פשוטה, אנחנו רוצים כן לנסות לעשות טיפה שמח ולתת לילדים האלה ולמשפחות קצת אושר. אני חושב שזה מצרך מאוד נדיר בימים האלה, ובעזרת השם הכל יעבוד כמו שצריך ונקבל בשורות טובות מכולם, אמן. תומר, ממה שאני מכיר, השיא לבן אדם